אנחנו בשבת הקרובה, בעזר השם, נקרא פרשת החרמות, שעוסקת בדרך שבה נכנס הכהן הגדול, בשם כל העם ישראל, לקודש הקודשים. ומה הוא עושה בקודש הקודשים? הוא כתוב, הוא פוגש את השכינה, כי בענן אראה על הכפורת. כולנו מכירים את השיר של שבנוי על מה שכתוב בגמרא על רבי ישמעאל בן אלישע, כהן גדול שנכנס לקודש הקודשים ומה הוא ראה, וגם מה שהגמרא מספרת על שמעון הצדיק ושאר כהנים גדולים, איזה מפגש מדהים שכולו מלא טהרה, מלא קדושה. זה תחילת פרשת החרמות. סוף הפרשה זה כמעשה ארץ מצרים לא תעשו, וכמעשה ארץ נער אשר אני מביא אתכם שם לא תעשו, כל הזהירות מדיני עריות. והתורה מזהירה לא רק את המעשה עצמו, אלא גם לא תקרב, אל תתקרב לזה אפילו. לא בדיבור, לא במחשבה, ודאי לא בנגיעה שאדם מרשה לעצמו לפעמים, אומר, מה עשיתי? רק נגעתי. לא, לא תקרב, אומרת התורה, שלוש פעמים מזהירה. ומה הקשר? אי אפשר להגיע לבית המקדש ולהגיד אני רוצה משיח ואני רוצה מקדש ואני רוצה תתתתם, ככה כל אחד שם שטו בשמיים פיהם, אבל בחיים אדם לא חי ככה. כדי להגיע לבית מקדש אדם צריך לדעת, זה מתחיל בחיים שלך הפרטיים. איך אתה חי? איפה אתה מסתכל? על מה אתה חושב? מה יש בראש שלך? מה בלב שלך? יש מקדש או יש משהו אחר? בלב זה נבנה. בלב של הבן אדם זה נבנה, ומשם זוכרים להגיע לקודש הקודשים בפועל ממש. אדם רוצה בית מקדש, זה בידיים שלך, זה בלב שלך. בלבבי משכן נבנה. ככה עושים, יבנה בית המקדש במהרה בימינו אמן.